גמרא מסכת פסחים, ט' עמוד ב', ליד תוספות דיבור המתחיל ב-13 לא משיירה. יש שם סוגריים, לישנה אחרינה, נהי דוודאי. יש לכם? ליד תוספות ב-13 לא משיירה, ט' עמוד ב', אז יש מעל זה סוגריים. לישנה אחרינה. מעל הלישנה אחרינה, שתי שורות מעל הלישנה אחרינה. הגמרא אומרת, נהי דשיורי משיירה, מי גרר, מי את, ודאי גררום באיש עתה. זאת אומרת, גם אם נצא מתוך נקודת הנחה שהחודה שיירה, היא משיירת קצת מהבשר, אבל לגרור ודאי היא גררה, לגרור היא גוררת, אז היא גררה את הנפל לחור שלה, וגם אם נשאר נפל, אבל זה לא היה במקום שהכהן הועיל, אז ממילא הכהן לא קיבל תרומה. זה שלמה למה שלמדנו אתמול. עכשיו שאלה חדשה, שואלת הגמרא, ומי אמרינן? ומי אמרינן? אחרי הסוגריים, ומי אמרין אין חוששים שמא גררה חולדה? מה למדנו במשנה? המשנה אומרת אין חוששים שמא גררה חולדה. זאת אומרת, אדם יכול לבדוק, ואל תחשוש שמא יש איזו חולדה או עכבר שהוא גורר חמץ ממקום למקום. שואלת הגמרא, בוא אני אוכיח לך שכן יש חשש, שחוששים כזה דבר. שחולדה גוררת חמץ ממקום למקום. איפה? שואלת הגמרא, מי אומרים עליהם חוששים שלא גדרה חולדה? רק את הסיפה. אם תסתכל בסיפה, במשנה בדף י' עמוד ב', שם כתוב, מה שמשייך יניחנו בצנעה שלא יהיה צריך בדיקה אחרה. המשנה אומרת, שמה שאדם משייר מהאכילה שלו, אז הוא צריך להצניע את זה. למה? כדי שלא יצטרך בדיקה, אחרי זה שלא יבוא איזה חולדה, אם הוא יישאר את החמץ, אז עלול לבוא חולדה או עכבר ולגרור ממקום למקום, ויגרור את זה ממקום למקום, ונמצא שהוא יצטרך שוב פעם בדיקה. אז הנה לכאורה, כתוב מפורש במשנה, שכן חוששים שזה מגיע לך חולדה. אז זה קשה. עוד פעם, לכל המאזינים והמדברים, עוד פעם, הגמרא שואלת, אתה אומר שלא חוששים שמא גררה חולדה? הנה כתוב בספר של המשנה, פה בדף י' עמוד ב', שמה שנשאר לך, מה שאתה השארת לארוחה האחרונה, אז תצניע על זה. למה? זה שלא תצטרך לבדוק אחרי זה שוב פעם. למה לרגע לא תצטרך לבדוק שוב פעם אחרי זה? פה בדף יש לך מה. וואלה, דעתך. למה? השם התיקור, איפה תיקור? אם היא תמצא עם זה, פה בודאי ששלך יש רבץ, ואתה עושה אותו. תשאיר אותו, אבל זה תרבית. יש לך פה שתי ספיקות. אם היא תמצא חמץ, אם יש חולדה. אבל חוץ מזה, יש הבדל. אם אני משאיר לחם פה בצד, יבוא הילד, יבוא חסר. למה אני צריך להצניע? הילד. אני חושב שיש חולדה. לא רק חולדה. אבל לא רק חולדה, יבוא ילד. לא, הילד אני אטפל. זה לא דומה לחשש מחולדה משתגע ממי עם חמץ מבית אחר. מה זה בת ילדים? לא ישירים. חולדות מצויות ביניהם. חולדות מצויות. כמו בבית. אז אם יש לי חמץ, אני צריך להצניע, כי אני יודע שחולדה, אני לא לקחת את זה. זה לא הסיבה. עוד פעם. אני רוצה להבין, אנחנו חוששים שמגיע לרח חולדה? או שלא חוששים שמגיע לרח חולדה? מבית לבית עבור, בתוך הבית כן. בתוך הבית כן? אז שאצלנו לא כתוב. אז קודם כל, סניר אומר... מה זה, זה, זה? מה זה, זה? עוד כל, סניר אומר דבר נכון. הוא אומר שהחשש פה קודם כל זה על אותו בית. לא רק מבית לבית. מבית לבית באמת לא חוששים. אז באמת זה מה שתוספות אצלנו אומרים. הגמרא לא שואלת, הגמרא לא מתכוונת לומר שעכשיו אנחנו נחשוש שמא יש חולדה, ולכן עכשיו גם מבית לבית, כי אם ככה, אז אין הדבר הסוף. מה שכן, אולי אנחנו נחשוש שמא יש חולדה,
ואם חוששים שם יש חולדה, אז אנחנו נצריך לאותו אדם שיבדוק את הבית בבת אחת. תביא שלושה אנשים, כל אחד ייכנס לחדר. יש לך שלושה חדרים? כל אחד ייכנס לחדר ויבדוק. למה, מה, אם יש לך... כי אתה אומר שבבית אחד יש חשש. כן, אבל אם אני מצניע, אז זהו, נגמר החשש, לא צריך... ולמה אמרו שצריך להצניע? כדי שלא יבוא לידי מצב, אז בודק כדי... אז יש חשש כזה שזה? בתוך הבית שקריאו ולחם, כן. כן, אבל במשנה כתוב שאין לך חוששים. אבל אין לך חוששים מבית לבית. אה, אז גם תרץ, מבית לבית או באותו בית? כן. זה, מאיפה לא? אה, חזק גדול. אין לו עוד משהו. אבל כתוב אין חוששים שמגיעה עבודה מבית לבית. גם בבית אני אחשוש. לכן כתוב, יצניע את החמץ שממנו. ואם הוא יצניע? אז צריך לבדוק. אה, צריך לבדוק. טוב, אז הנה בשולחן ערוך של הרב סניר כתוב שצריך לבדוק. כי אם הוא לא יצניע, אז צריך לבדוק. ככה כתבתי. ככה הייתי מספרים. לכן היה. קטן אבל. שלא? אני יודע, זה היה. אני צריך לכתוב וכן הורדתי, לא וכן עיילתי. עוד יצא לו עוד. בהתפסה. הוא בכוח, הוא בכוח, הוא לא בכוח. שואלת הגמרא, אז קודם כל הגמרא שואלת, במשנה אצלנו כתוב שלא חוששים שמגיע לרף דעה, ובמשנה בדף י' כתוב, שלא כתוב למה חוששים, כתוב שאתה צריך להצניע. למה צריך להצניע? שואלת לי, מה צריך להצניע? זה בבית שלך. זה בבית שלי. אם זה בבית שלי, למה אתה צריך להצניע? כדי שחושבים שחודם. אז מה מבינה עכשיו, שאנחנו חוששים, שם גירי רחודה. מה הבית שלו? אז באה הגמרא ומתרצת תירוץ. אמר הבית, לקשיא, ב-14, ב-13, תלוי. ב-13, דשכיח ריפתא בכולהו בתי, לא מצניעה. ב-14, זה לא שכיחה ריפתא בכולהו בתי, מצניעה. זאת אומרת, אתה הולך ככה, החולדה הזאת היא חכמה. תלוי מתי הבן אדם בדק את החמץ. אם הבן אדם בדק את החמץ ביום י' ג' בלילה? בליל י' ג', כן. אנחנו בודקים בליל י' ד'. הוא בדק בלילה לפני כן, בליל י' ג', אז החולדה היא לא לחוצה, והיא לא מודאגת, היא יודעת שיש עוד הרבה חמץ, אז היא לא משיירת לעצמה. מה שהיא אוכלת, היא אוכלת עד הסוף. אז כאן לא צריך לחשוש, כי גם אם באמת בחולדה, אבל היא אכלה עד הסוף. אתה כן צריך לחשוש, אם אתה בודק בליל י' ד' ואתה לא מצניע את החמץ, שמה החולדה יודעת שאם לא תחביל לעצמה אין עכשיו שבוע שבין. באמת, איפה יודע? באמת אדם שזה. או... איפה יודע? באמת יודעת שאין לחמץ עכשיו. או, אז זה מיד מה שהגמרא שואלת. איך היא חולדה נביאה היא? חולדה נביאה. יש חולדה נביאה. חולדה. הייתה מתנדת בעבדים. הייתה מתנדת בעבדים. כן. שמיה מהם מתנדת בזה, והיא עוד אחד בלבו השווקים. היא בתקלים הייתה, לא? אה? מאחורי התקלים הייתה מתנדת. לא. זה תורה. לא תחת, תחת הדקל. שואלת הגמרא. שואלת הגמרא. אז קודם כל בוא נקרא את מה שהבא היום. אמר הבא יהיה לקשיא. ב-14, ב-13. ב-13 זה שכיח ריפתא, ב-13 ביום י"ג. שמצריא לחם, אז היא לא מצניעה, אז לכן אתה לא צריך לחשוש. אבל ביום 14 שלא מוציא כל כך לחם, כן. אז היא מצניעה. שואלת הגמרא, וכי חולדה נביאה היא? דידע דהיינה הרבה שר ולא אף אחד לאוכתא, ומשי רואה מתמרה, והנביאה היא יודעת, רש"י אומר, כן. היא רואה את הנולד, יודעת, היום עוד לא יהיה אפייה, היום המאפייה נסגרת, הם שורפים את הבנות בלדה. יש לה יוח של כיסא לחיים. אבל היא רואה שאין הרבה, אז היא רואה שאין הרבה. מאיפה היא יודעת? מה זה? צריכה לך, היא עכשיו אוכלת. עכשיו היא אוכלת. היא רואה לצחוק, כן. היא תחפש עוד לחם. זהו, היא מפקחה. אבל זה מטבעה להם. משנה שעודה שהיה חסר. מטבעה, אבל מטבעה הרב זה לאסוף אוכל ולשמור. מטבעה של אוכלת, לוקחת ושומרת. היא אוספת ושומרת, השאלה היא עוד אוכלת את זה. כל כמה זמן היא אוכלת? תראה, בעלי חיים שומרים אוכל, במקרה שאין להם. הם שומרים, למשל, אני יודע שיש כלבים שחופרים מבור, סמים, חסרים. אז זה גם שיש להם. כן, כלב הבא. גם שיש להם, הם שומרים אוכל. לא יודע שמחר פסח או שחר... אבל לא בגלל שהוא עושה חשבון. אבל כאן אנחנו מתווכחים על יום. אני אומר לך,
המשנה בדף ת' עמוד א' שאומרת שלא חוששים מדברת ביום י' ג' המשנה בדף י' מדברת על לב י' ד' ואיפה לה לדעת? יודעת שעכשיו יש עומס בפלאפלים? מחר אין לחם? איפה היא צריכה לדעת? לכן רבא מתרץ תירוץ חדש אמר רבא, אלא אמר רבא מה שמשייר יניחנו בצנעה אתה יודע למה? שמא תיטול חולדה בפנינו ויהיה צריך בדיקה אחריו שמא אני אראה עכבר שלקח כיכר והכניס לתוך בית שלא בדוק לתוך בית בדוק וכאן אתה ראית אבל מה אכפת לי מזה? אני מבטל את זה, זה לא שלי, זה שם שלי, זה לא מבטל אותו כבר ענינו על השאלה הזאת לא, אבל עכשיו שהוא ראה ענינו תמיד על השאלה, מה, אני צריך חמץ בעין, בית לא, אבל זה עכשיו, בן אדם סיים לבדוק ועכשיו ראה חולדה שקרה לו איזה קורסון מתחת ל... במיטה המיטה, לחור שלו, כן לא, ביטל, לא סיים הכל פה אנחנו מדברים על אחרת, עכשיו בדיקה, נכון? אז תגיד, מה, הוא ביטל? נכון, זהו תגיד לו תבטל וזהו הוא ביטל אבל תחמץ אבל הוא לא יצא, אז עוד פעם, אבל הבדיקה שלו מקולקלת למה? כי יש שם חמץ אז תגיד לי בעיקר, אל תבדוק לא, בדק, ביטל בדק, בדק וביטל בדק, הבדיקה שלך לא טובה למה, כי עכשיו הוא אחלה עם פרוסון זה כמו שאתה תבדוק את החדר, אבל מתחת את הארון לא תבדוק לא, הוא בדק הכל, הכל היה בסדר עכשיו הוא ראה שהחדר חמץ נכנס יופי, נו, זה לא טוב זה לא מבוטל? זה מבוטל, כן אבל בשום דבר זה מספיק אבל בדק, אבל אנחנו יכולים לחזור לבדוק לבדוק? זה הדבר שהוא לא יודע בטח, אבל זה לא מדוריית, נכון? זה רק מדרבנן עכשיו. אה, זה לא מדרבנן. לא, זהו. נכון, בוודאי שזה מדרבנן. אתה ביטול כבר יצא. נכון. אני אצגע פה גם להיום שבנה עכשיו במסתכל, פתאום רואה שהוא משחל איזה בקבוק, אז הוא צריך לחזור ולבדוק? לא. או שחודה כי ספציפית למה? אם עכשיו משהו לדוגמה עשת את הפעורים ולא מצאת את אחד הפעורים אתה חזור על הפעם כי זה פחות מכזה, לא, פחות מכזה אצלי אבל גם פה החודה לא קורית פה יחד יחד גדולה וכן לך פיתה, מה? לא איזה פיתה, אתה יכול לך פיתה? חולדה? לא, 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 גדולה, מה זה? באמת, אם לקחה פעור שאני יודע שהיא תאכל והיא תשאר פחות מכזה אז לא צריך לבדוק דבר שראיתי שהיא לקחה פעור גדול, לא פעור חתיכה גדולה, שיש בה כזה, יותר מכזה חולות אין אומרת לגמרא, תניא כבתא תניא כבתא דרבא שנינו ברייתא כמו רבא תניא כבתא דרבא רוצה לאכול חמץ אחר בדיקה כיצד יעשה מה שמשייר יניחנו בצנעה שלא תבוא חולדה ותיטול בפנינו ויהיה צריך בדיקה אחריו אז זה מחלוקת אביי ורב אתם יודעים, אני לא מגזים אם אני אגיד שיש עשרות מקומות בש"ס שאביי ורב נחלקים ואביי ורב הם נחלקים, יש איזו קושייה ממשנה אביי מעמיד את המשנה באוקימתא ורב אומר, לא לא אביי אומר, כמו כאן, למשל אביי אמר המשנה בדף ת' מדברת על ליל י' ג' המשנה בדף י' על ליל 14 למה להגיד כזה דבר? אומר לו רב, אבל לא נכון המשנה מדברת על ליל י' ד' מתי בודקים חמץ? בליל י' ד' למה להידחק ולהעמיד את המשנה בציור מסוים? יש כזה דבר בהמון מקומות ואני זוכר שהתחלנו את השיעור של הדף היומי במסכת שבת שם בבוקר אז התחלנו בדף עין זין, עין חט וגם כן היה כזה דבר אמרתי להם תשימו לב היה דף אחרי דף, איזה שלוש פעמים שאמרתי להם אתם רואים איך הבעיה ורב החולקים? זה כמו שיטת לימון הבעיה אמר טוב קשה בוא נעמיד שכאן מדובר ככה וכאן מדובר ככה אומר לו רב לא אני מעמיד בצורה שווה ואני דרת בצורה אחרת אבל אתה רואה את זה בהרבה מקומות רב שמואל, זה באמת? רב שמואל? לא דיבר מעלה הם חולקים אותו דבר? רבא, רבא, רבאי ורבא הם חולקים אותו דבר או שם? הם חולקים אותו דבר הם באותם מציאות או שהם מעמידים מציאות שונה כמו אביי לא שמתי לב לזה רב שמואל פחות מאשר במשניות בגלל שהם היו סמוכים, הם היו תלמידים של רבי אביי ורבא הם מאוחרים יותר אז... שניהם היום הם אומרים כן, אבל על מי אני מקשה יותר קושיות, אני צריך להעמיד את האוקימתות
טוב, זה מחלוקת רבי ורב. רב מרי אמר, גזרה השם היניח, העשר וימצא תשע. זה גזרה. מה זה? רב מרי רוצה לתרץ, למה הגמרא אומרת, למה המשנה בדף י' אומרת שאת החמץ אתה צריך להצניע? לא בגלל שאתה בא חולדה. כי באמת מה חוששים לחולדה? רק מה? אנחנו חוששים שמה אתה תניח 10 פתיתים של חמץ, שבכל אחד יש כזית, ולמה אחר אתה בוא לשרוף אותם? תראה רק 9, איפה אחד? כאן ראייה לפתיתך... אז כאן זה לא שאני חושש, זה לא שאני חושב שאני גרר לך עובדה, שמה ילד נכנס לבית, לא מעניין אותי מה. אני יודע, אתה שמת 10, עכשיו 9, לך תבדוק. לא מעניין אותי למה. באמת אני חושב שמה גרר לך עובדה. סתם אני לא יודע, אם לא ראיתי איזה משהו שמשונה לפניי, אז מה פתאום שאני אחשש לך עובדה? אבל בשביל זה אתה נותן לך עצה טובה, ואומר לך, שמה, כדאי לך, תצניע את החמץ. למה? כי אם יהיה רעותה, שאתה תניח 10 ותמצא 9, אז כאן לא יעזור לך תירוצים ולא חילוקים ולא גילוקים. מה תגיד? לא חוששים אבל גרר החמדה. נכון, לא חוששים. אז זה ילד שלך נכנס ושם את זה והתעסק עם זה עכשיו. תלך תדע איפה החמץ הזה. תבדוק. אז מה, אתה יכול להגיד לכל פעם, תבדוק. לכן תצניע את החמץ. נשאר לך חמץ, אתה רוצה לשרוף אותו למחרת, תשמור עליו. תזכור את החמדה. תסגור את החדר, תסגור את הארגז. זה רב מרי. תצאו את החולדה וגמר. תבוא אחרת. תבוא ביתה. זה לא עניין של חולדה. יש לך חולדה. לא חושב שאתה חולדה, אבל חושב שאתה לא תמצא. סתם, אתה לא תמצא. ילד לאיבוד. יבוא ילד, יתעסק עם החמץ. תגיד מה קרה היום? השוקולדים לא מונחים גבוה. אבל מה אם, נו, אם נכון, נצליח מרב אמר שיש לו שלוש פנרים, הוא צריך לבדוק שלושתם ביחד. אם אין לו עוד אנשים שיהיו. לא, בסדר. אם חכמים היו מכריחים לעשות ככה, היו, אבל עכשיו חכמים לא הכריחו לעשות כזה דבר. כי אם אין לו, אז פתור. אם היה כזה דבר, אנחנו היינו חושבים. למעשה, לא חוששים. לכן, כשאדם נכנס לבדוק את החמץ בבית, הוא לא צריך להעמיד עוד כמה מבני הבית לידו שיבדקו איתו ביחד. לא חייב. אם הוא רוצה שזה יהיה לו יותר קל, בבקשה. אבל אם הוא רוצה לבדוק לבד את כל הבית, שיבדוק. או אם אין לו אנשים אחרים שיעזרו לו, הילדים שלו פחות מגיל מצוות, אז שיבדוק, הוא. אבל לא, אתה יכול לבדוק? מה, לא סומכים על ילדים? מה אומרת שאישה לא נאמרת? לא, לא נאמרת קודם, זה לא נאמר. אמרנו, אישה קטן. אז למדנו כבר מה שהתוספות תביאו שם בשם הירושלמי שנשים עצלניות הן אצל בדיקה. ככה אומרים... אבל אצל ניקיון לא. כדי מוכרח בגלל שהיא ניקתה. שמפרש לפני שנשים עצלניות הן. לא, בגלל שהיא ניקתה. אז הסברנו מה זה נשים עצלניות הן, מי זה עצלן? הגבר או האישה? האישה מנקה יותר מאשר הגבר. גבר אתה עצלן, למה ירושלמי אומר שנשים עצלניות? אצל בדיקה או? יפה, לא, זה אנחנו הסברנו, זה לא ירושלמי. אז בגלל שהאישה בדקה, האישה נקטה טוב, אז האישה תגיד, אין פה חמץ, בשביל מה לבדוק? תן לה את הנר, היא תעשה את זה בדקה וחצי. נגיד, אני בדקתי, גמרתי. מה, לא בדקת? מה לא בדקתי? אתה יודע, רק אני קרצפתי את הנשמה שלי נתתי שם. ואולי באמת יש איזה מקום שהיא לא שמה לב והיא לא בודקה. אולי, ובדוק, לכן, בדרך כלל, נשים, הגמרא אומרת, נשים עצלניות, זה ירושלמי.
בית שמחזק שלא בדקו. ואמרו אישה ועבד וקטן, אנחנו בדקנו, הרי היינו נאמנים. והוא שיהיה קטן שיש בו דעת לבדוק. אישה נאמנה. לכתחילה, אישה לא תבדוק חמץ. כיוון שהבדיקה יש בה טורח גדול ויש לחוש שמה התעצלו. בדיעבד, אם האישה בדקה ואמרה לך, אני בדקתי, בדיעבד. אבל גם בדיעבד, על הקטנים, עבדים, נשים. לא, יש את זה בקטנים. מה? יש את זה בין קטנים. מה שאמרנו, לא זוכר למה זה לזה, שאמרנו שאישה קטן. זה הסיבה שאמרנו שלכתחילה אישה לא תבדוק. אבל אמרנו שלא סומכים עליהם. לכתחילה, לכן לכתחילה לא תבדוק. אם, בדקה אפשר. לכתחילה נכון שלא נסמוך, אלא על אנשים שהגיעו לכלל מצוות. די, הם יגיעים על שנה ואילך. ובדיעבד, בדיעבד, כולם כשירים. כן, אם היא בדקה, אומרת אני בדקתי, כיוון שהבדיקת חמץ זה מדרבנן, כי בביטול מדאורייתא אז בביטול מספיק, אז האמינו להם, החמים נתנו להם נאמנות. זה מה שנשאר זמן לבדוק. בדקה, שהיא בדקה, בדקה. זה נשאר זמן. אם כן, הוא יודע שהיא... לא, אפילו שנשאר זמן והוא יכול... לא חייב, נכון, אפילו אם נשאר זמן, אם אומרת שהיא בדקה, אולי נעמיד את זה במצב שהיא אומרת שהיא בדקה ו... זה המצב שהוא... אין מצב. אז אולי נעמיד לה. אבל אם יש לנו זמן לבדוק, אולי נעשה. אם זה יקרה אצלך, תבדוק. שואל. בהלכה כתוב שלא. בהלכה כתוב שאפילו אם... לא כתוב אפילו אם יש זמן. כתוב מהעיקר הדין, טוב. בסדר? אנחנו ממשיכים. בדף ט' עמוד ב', תשע ציבורים של מצה. עכשיו הגמרא מביאה כל מיני מקרים, דינים דינים, פסקאות פסקאות, של כל מיני מקרים של ספקות אחרי בדיקת חמץ, מה הדין שלהם? אומרת הגמרא, אחיה רוצה לקרוא? תשע בציבורים של מצה ואחד של חמץ. כן, מה היה שם? ספר לנו. תשע ציבורים של מצה. מה היה פה? היה פה תשע חבילות של מצות. וחבילה אחת של חמץ. יש מצות חמץ. כתוב עליהם ככה בגדול, חמץ. אז יש לך תשע חבילות של מצות מכונה כשר בפסח. עוד חבילה אחת שזה חמץ, זה נשאר לך. טוב, הלאה, מה המשך הסיפור? ואת העכבר ושקל לא ידעת. והנה, אני מצא שקל. היא חמץ שקל. יופי. בעכבר, משך איזה מצא, מצא ככה מרובעת גדולה, וברח איתה לחדר. אתה לא יודע אבל מאיזה חבילה הוא לקח. אם מהמצא, אם מהמצאות החמץ, או מהמצא, מהקשר. כמו ארגז של הלחם? מה? כמו ארגז של הלחם שאמרנו? שמה? שהיא עם התחתונה שהוא לוקח כל הזמן. מה, גילות פה אין רגילות. יש הרוב. כאן יש לך תשע חבילות. יש הרוב. אז מה, יש מרובע פריש? או, מצוין. נראה במה חסר, באיזה חבילה חסר. לא, לא פתאום. לא, זה לא, נראה לך שאתה לא בשקיות. לא, לא יודע. משקל. לא, לא שקל ולא עוז. יש לך עשר לראות אותו דבר. מה, אתה לא רואה סימנים שממה היא נכנסה רבה? לא. מה, שלף אחד ככה ועלה. קצר, אני ראיתי את העכבר, ניסיתי לרדוף אחריו, הוא משיג אותי. או שמדובר כאן באישה שהיא רק רואה עכבר, היא בורחת 2 קילומטר. רק כיוון שהיא יודעת לספר אחרי חדר התאוששות, שהיא ראתה עכבר שם. טוב, מאיפה הוא לקח? מה אני אגיד לך, שזה מה שמעניין אותי עכשיו? אם זה שלדה אישה, אני לא שלדה אותך מכולם. עכשיו אנחנו לא מעניין אותי מה הוא יעשה עם החבילות. עכשיו מעניין אותנו, האם הוא צריך לבדוק חמץ עוד הפעם, או לא. אבל יש לו חבילה שלנו. מה? לא, את החבילה של החמץ, הוא יוציא, ישרוף את זה. אבל הוא רוצה לדעת. העכבר הכניס לבית עכשיו חמץ, אז אני צריך לבדוק עוד פעם את הבית שלי.
או שאני אגיד לא, מה, יש פה 9 חבילות מצה, טוב, אני לא צריך לבדוק. אני אצא סיפוק סקה. אבל בחנויות של הבשר, שאיבר. או, מצוין, אתה אומר, טוב. ספק חמץ, ספק חס, ספק שיר. בוא נראה. אומרת הגמרא, אז מה המקרה הזה? אז במקרה של אם לא ידע, הנה אני מצה שקל, אני חמץ שקל, היינו 9 חנויות. תכף הגמרא תגיד מה זה 9 חנויות. פירש ואתה עכבר ושקל, היינו סייפה. אם מצה אחת פרשה, זאת אומרת, היה פה 10 חבילות. 9 מצה, 1 חמץ. ופה ככה, רחוק, לא רואה זה, כאילו, נגיד כאן החבילות, כאן אני מצאתי איזה מצה, כאילו פה אני רואה פתאום מצה, ואני לא יודע, אני אומר, רגע, איפה המצה הזאת? איפה היא שייכת? שייכת למצות הקשרות או המצות חמץ? יש לי פה מצה אחת, נפרדת. למה? ועוד אני מסתפק, עוד מדברים עמו, והנה, טק, בא עכבר, לקח את המצה, אמר, אתה תגיד על הקדיש, תמשיך לחשוב, ואני הולך לבלע אותה. נכנס לבית. המצה הזאת היא מה היא, חמץ או מצה? יש לנו שני מקרים. יש מקרה שהעכבר בא, לוקח מתוך החבילה. ויש מצב, יש מצב שהמצה היא יצאה מהחבילות, היא נפרדה מהם. ובעודני חושב, אם הוא... כן, בעודני, אין בעודני חי עם לכם. אבל עדיין יש לי 9 ו-1. יש 9 ו-1. כשאתה פרש, זה מצה, כשזה בתוך הארון זה חמץ. כשזה פרש, זה מצה, כשזה בתוך הארון זה חמץ. כל פרש מרובע, וכל הקבוע כמסתם. יופי, מצוין. תקרא אביאל. זה תנן. אבל למה אביאל לא צודק? אביאל? אמרתי שהוא לא צודק. לא, אנחנו יודעים שהוא לא צודק. בתוך התשע. לא הבנתי מה, שתי סיפור, מה ההבדל ביניהם? אחד סיפור הבנתי שהוא בא לראות. יש פה 9 חבילות. והוא ראה עכשיו מצה אחת בלי כלום. והוא רואה את העכבר לקח את המצה ונעלה איתם. כן, איפה העכבר לקח את המצה? זה לא יודעים. מה הסיפור השני? אבל מעורבבים אתה אמר. לא. יש מקרה, שנייה, המקרה הראשון, יש פה 9 חבילות של מצות. כן. ועוד חבילה של חמץ. נפרדת. נפרדת. 9 חבילות מצות. חבילה חמץ. אני לא יודע, אני ראיתי עכבר בא, לוקח מאחת החבילות, אבל אני לא יודע מאיפה הוא לקח. הוא לקח מהחמץ או לקח מהמצה? הוא לקח חבילה אחת, לקח מצה אחת, אבל אני לא יודע איזה מצה הוא לקח. מצה חמץ או מצה שהיא שירה? ממש, תבדוק. לא, אני לא יודע. תסביר בדיוק. תשע מצה באחת חמץ, נכון? תשע מה? תשע מצות? כן. תשע חבילות, חבילות, ברור. תשע חבילות, מצות, כשרות לפסח. חבילות. כן. יפה. אז תבדוק איפה שיש את החור. אין חברים, לא, זה פתוח. זה פתוח, זה פתוח. זה פתוח. אתה יודע כמה זה בכל חבילה? לא. למה לא? לא יודע. קונים לפי כאילו. קונים לפי כאילו. תדע. כל חבילה יש לך 7 או 9. לא, שתדע של הכלל. תגיד לי, תדע. אין, זה גדול, זה קטן, אין שם. יאללה, ברור, יוני. אז תדע. היום סתם לבנות חבילת מצות. יש חבילות עם 7, יש חבילות עם 8, יש חבילות עם 9. סטנדאפ. לא, זה לפי מי. מה סטנדאפ? מה קרה לך? שתיים. היום דווקא המכונה אני רוצה, דווקא להקצין. לא,
אני מתלבט מאיפה לקח את זה, ואז פתאום זה נעלם. עכשיו לא מבין מה, למה זה... אז רגע, מה בגלל שיש? אז בואו אני אסביר את המקרה הראשון, את המקרה השני, ואתם לבד נצא את ההבדלים. במקרה הראשון, תביא לי קצת כוסות עכשיו. עוד. תביא לו לפחות 10. מינימום יש כאן 9 חבילות. בוא נזכור. זה עולה כסף, כל אחד של הסופר. יש פה 9 חבילות, אבל הן נפרדות. ככה זה. נפרדות? כן. אחת ליד השנייה או על השנייה? אחת ליד השנייה, לא משנה. לא, אני רוצה להבין מה זה. זה ככה. ככה, פירמידה כאילו? כן, בדיוק. פירמידה לא, עוד שורה. עכשיו יש פה 9 חבילות, ויש פה אלה מצה, וזה חמץ. בא עכבר, לוקח. רגע, רגע, חבר'ה, אנחנו רוצים להבין את המהלך. עכשיו אנחנו נסגר גם עכבר. הנה, בבקשה, הנה. עכבר גנב או חור גנב, נו. עכשיו בא עכבר, לקח מצה אחת. אני לא יודע מאיפה העכבר לקח. אם העכבר לקח מפה, או שהוא לקח מפה. זאת אומרת, העכבר, כשהוא נכנס, והוא התחיל למשוך את מה שהוא משך, את המצה שהוא משך. אני לא יודע בפה שלו מה מונח, אם מונח מצה או שמונח חמץ. הספק שלי הוא כבר בעכבר, במצבור הזה. אני לא יודע הרי מה הוא לקח, והרי הוא לקח שנייה, שלא תיקח פה עכשיו מצה. אני לא יודע... זו מצה או חבילה? מצה חבילה. אם זה מצא, יש שם. חבילות של מצות. חבילות של מצות. כן, זה חבילות של מצות. בסדר? עכבר לכם. זה המקרה הראשון, מובן. אני לא יודע מאיפה העכבר לקח את המצה הזאת. גם אחרי של הבית עכשיו שזה יכול. הוא נכנס לבית. זה המקרה הראשון. אבל הוא אומר שזה חבילות. נכון, בטח. חבילות, אתה אומר שאתה לא יודע כמה בכל בכל חבילה תחליט. אתה רוצה לשחק איך שאתה רוצה. מסכים. אני יודע כמה יש לך חבילה. אדם לו. לא! אני יודע כמה. אתה יודע כמה יש בחבילה. לא, אתה לא יודע. אז כבוד הרב צודק. זהו. אתה לא יודע. אבל אתה אמרת מכונה. זה מה שאמרנו אומר. אדם. אני אגיד עכשיו. אגיד חידוש על אדם ולכל חסידה. אם אתה יודע או לא יודע. אם אתה יודע, אז אתה בבעיה. לא יודע. ואם אתה לא יודע, אז הרב צודק. יופ. לא מקשיב. כשאומרים לא יודע, מסתדרים. לא, השאלה מה המציאות בשביל. כן. זה המקרה הראשון. המקרה השני, יש פה 9 חבילות וחבילה. ומהחבילה פתאום נפלה פה איזה מצה ליד. עכשיו בעל הבית עומד פה ליד המצה. חי לחשוב, לנסות לראות אולי יש איזה פירורים, אולי יש איזה סימני דרך. איפה המצה הזאת היא באה? זה מצה? כשרה או חמץ, תוך שהוא חושב, פתאום הוא רואה עובדה ככה באה במהירות, תפסה את המצה וברחה. עכשיו איך תדע מאיפה היא? מאיפה היא באה? לא יודע. מהחמץ או מהמצה? החיים לא יודע. אם הוא לא יודע כמה יש בכל חבילה, אז לא יודע. אז גמרתי. זה כאילו אותו דבר. איפה הספק נולד לי? פה? בחוץ. או פה? בחוץ. פה הוא נולד. הספק נולד פה. כאן יש כלל, כל דפריש מרובה פריש. כל דבר שהוא פרש, זה הרי פרש פה מאיזה מקום. שהוא מצא שקית באיזה... זה פרש. אבל לא אומרים כמו... רגע, רגע, זה פרש. הספק נולד לי במקום שהוא פרש. הספק נולד אחרי שהוא פרש. כאן אני אומר, בוא נלך אחרי הרוב. וכל דפריש מרובה פריש. במקרה הראשון, שהעכבר בא ולקח או מפה או מפה. הספק לא נולד
פה, אחרי שהעכבר הגיע אליי. או זה או זה. הספק נולד פה, במקום הקביעות שלו, או פה, או פה, נולד לי ספק. אני לא יודע העכבר מאיפה לקח. אם הוא לקח מפה, או שהוא לקח מפה. אבל בגלל שיש יותר חבילות, אתה מאמין שזה מה... כאן אני כבר לא אומר קול דה פריש מרום בפריש. כאן אני אומר היות והחבילה של החמץ היא קבועה במקומה, אז אני דן אותה כאילו היא 50%. קול קבוע כמחצה על מחצה. אז זה נידון כאילו 50%. ואז אם יהיה כזה דבר, אז באמת, אני אגיד לאדון בעל הבית, לך לרדוק את החמץ. זה הגמרא אומרת. רגע, זה אותו דבר אני מבלבל מהחבילות? שנגיד... אם מבלבל החבילות, קודם פריש, מבלבל פריש, מלך אחרי הרוב. אז מה, למה? לא, כאן אני כבר... מה? מה ההבדל בין הבשר לבין זה? אם אדם פותח את האור, לא רואה, רגע, מה? אז מבלבל לבשר. באמת, עכשיו. ביובדה, הוא שואל. לא, איך אני יכול לבטל איסור לחד... איך אני יכול לבטל איסור? איך איסור מתבטל? הוא קבוע. קבוע כמחצה על מחצה. למשל. למשל, היה פה... היה פה... היה פה סיר של בשר. רגע, תראו את הסיפור. בשר חמץ. היה פה סיר של בשר. נפל לתוך הסיר שלו, יש פה 60, יש פה נגיד 60 חתיכות שהן כשרות. נפל לפה החתיכה. היא מקשרה. בשר לא טוב. בטל. שמחרי הרוב. מוצאים. מה אתה מוצא? אני לא יודע, אני לא יודע איך הוא יהיה חתיכה. נהג מלי. מוצאים אחד. מה אתה מוצא? מוציא אחד? בטל ב-60 בשר. מוצאים אחד. תביא לשולחן ערוך. מה? למה אני מוציא? כן, בטח. אתה מוציא אחד? מוציא אחד. ואז יש לך סיכוי שאין לך 90 כנגד. לא, יש לך כבר. כן? יש לך 60, ואחד נכנס לא כשר. אתה מוציא אחד מהכלל. וסביר להניח שהוצאת את השלוח. זה חשוב. גם שרשור. לא חשוב. יש ספר רבע. אני נכנס לך להיות 60. לא שרח. זה 59. שלא דבר. הוא כבר מילה שהתערבב הוא בטל. 60, 61. אבל הוא לא יכול לראות מה הכי מושב. רציתי אחד. אבל לא, אבל כרגע זה כשר? נכנס אחד. מה כבר הוא מנה? זה מה הם מוציאים? הוא באחד. אה? אבל הוא לא משיב את השם. לא, יש סיבה למה אתה מוציא. שלא יהיה חוטא נזכר. נכון, אני אמרתי לו. בסדר, זה סברה. זה לא סברה, אבל זה לא סברה, זה המציאות, מה זה סברה? בסדר, אבל כי מצד המאכל הוא מותר גם לפני שאני אכל. המאכל, שיחתו... יש לך 60 קשרים, ואחד נכנס את הערב איתו. נכון, שימה. נכון, ובאר שאתה תקשור לפני שאתה תראה את אורי? לא. אורי? אז אני לא מצטרף את הנזכר. מה זה? אני לא מצטרף את הנזכר. לא, מה שאני תכנס שכנסו. כי אם יתירו לך, בואי יתירו, אם יתירו לך בלי להוציא את החוטא נזכר, נו ברצינות, זה נירוש. אבל בחיים. לא, המאכל מותר, חכמים גזרו. עזוב, תכלס. 60, בוא נשאל אותך שאלה פשוטה, שנייה. הייתי פה 60, נפל לי פה אחד, אני צריך 60 כנגד אותו אחד, נכון? יש 60, אבל זה שהוצאתי אחד. אין לי 60 כנגד. מה, זה נשמע בטל? האיסור התבטל, נכון? אוקיי. זהו, בגדול אסור לך לאכול את החלקים של הבשר לפני שאתה מוציא אחד. אני צריך חוטא נזכר. כן? זהו, זה לא מסרב את החלקים. זה מה שאני אמרתי. אבל זה... מה אתה תחמיץ לזרוק שם? מי מסתכל על הכיוון הזה?
מה בשר? הוא אוכל על המרק, הוא לא... הכל בפרוש, הוא לא... כל הבשר של הכל קשר. אתה לא מבין, אתה לא מבין, זה כמו כל המסעד. כל המסעד הזה, זה בשר סגי הקשר אצלי, בסדר כמו במחר, אשר אותו. כן, להכשיר אותו. עוני הקודשים. סגי, כמו סגי. אני לא רוצה את השחר, אבל אני זוכר שכאילו זה ככה. ואיך בכלל זה משבטל? והוא קבוע. סיר קבוע, בשר, קבוע בסיר. אני לא מבין מה זה קבוע, יש פה 60 חתיכות. שבואו, הן קיימות פה. ויש פה עכשיו אחד שהוא איסור. נכנס, תתערב את איתם. אבל אתה יודע. אבל הוא לא קבוע. אבל אתה יודע שיתערך, עוד הרב. או אתה יודע. כן, לא, השאלה היא מצד הקבוע. אם הם קבועים, זה מקומם של השישים וחתיכה. עכשיו גם הוא נכנס אליהם, הוא נהיה לך מה אני אסור לך שזה. אבל יש לנו להגיע שלוש כלל שישים. הוא אמרת, כי יצא מצב. זה לא שאלה, הוא שואל שישים. ולא אומרים כל הדבר. בגלל ששישים מבטל, הוא מבטל את מצב הקבוע. זה מבטל. זה לא קבוע. אז אם יש לך 60 חנויות סוכרות, אתה צריך להתערש. לא, בוא, לידך, או שזה השם, זה שהשמועה סוכרות חנויות. זה סוכרות חנויות. מה קשור לזה? פה אתה רואה ברעים, אתה יודע, פה אתה לא יודע. הבשר, הבשר, זה לא קבוע. איפה אני יודע? פה אתה 60, אתה יודע שנתערב אחד. אתה יודע. פה אתה לא יודע למה הוא עכשיו, יש לך חנויות בשר. נו. אבל זה קבוע, בשר קבוע. יש לי אחת, לא מתוך, אחת נוספת שהיא בשר קשר. אני עכשיו הולך בחדרות של החנויות, זה קובייה של חנויות, שרוב הם מוכרים בשר, 60 טרף אחד קשר. סליחה, 60 קשר אחד טרף. באתי באמצע המדרחוב הזה של הבשר, מצאתי אחד אחד. היא מותרת או אסורה? אתם ניצבים היום כולכם. באמת.